טוב, אני מתחילה להיות אלימה עוד רגע. היום יש לכם נוף חדש. זה נוף שאני באיחור על הסרטון, אז אני עושה את הסרטון בחדר. אז הדגם המהמם שכולכם רציתי לדעת איך הוא בנוי ואיך הוא יושב. יש אותו עכשיו באתר, והוא מהמם, והוא לחורף, והוא חורפי ועשיר, ומושלם לעונה הזו, וגם מושלם לעונת ביניים בין קיץ חורף. נראה לכם. טוב, אז כמובן, מה שאני לובשת עכשיו זה הברטון שלנו, עם הסרט מונע החלקה מהשיער ומהמטפחת. הברטון המושלם הזה טוב גם למטפחות שיושבות בצורה כזאת עם גומיה. אז רק שתדעו, הוא המקורי, ואיתו אפשר לעשות את העיצוב הזה של הגומיה, שזה אנחנו יכולות לעשות לכם בקולקציה החדשה, אבל לא לגלות לאף אחד. טוב, אז תראו איזה דבר יפה. זה, הדגם המושלם הזה זה רדי, שריג, והוא שריג לא צמר, הוא שריג שמתאים גם לחורף וגם לקיץ. האפור הוא צבע שמתאים לכל הפסטלים, לצהוב, לתחלת, לסגול, לפיסטוק, לוורוד, אפור בהיר. זה צבע שהוא גם פסטלי, והוא מתאים לכל הפסטלים. אני לא אוהבת אותו עם חולצה לבנה מהממת שקניתי ממנגו, וג'קט מושלם שמזרה, וגם החצאית. חצאית צרה ומהממת בגווני ככה מנטה מאושנים. לבשתי את זה גבוה, אבל אני רוצה לראות לכם את זה גם נמוך. הנה, אתם רואות את זה? איך הוא יפה? בצד, והוא מאוד מאוד עשיר, וגם המראה של הפרח שלו הוא לא פרח רגיל, הוא כמו כזה צלופח כזה. ואני אראה לכם את זה גם לגובה. הנה, תראו את זה לגובה, שלגובה לדעתי הוא מהמם. עשיתי את זה כזה מראה נמוך כמו שהולך היום, ואת העיצוב המושלם הזה ככה גבוה. מהמם, וזהו, תראו איזה יופי, אני מאוהבת. מאוהבת בדגם הזה, איך הוא עשיר ואיך הוא יוקרתי. אז הוא נמצא באתר, יש ממנו בודדים, כיוון שהוא בקולקציית קפסולה ככה, שהיא יותר זולה לקראת החורף. אז זה במקום 180 עולה 100 שקלים. יש מזה מלאי מאוד מאוד מצומצם, אז תיכנסו ותהנו. ויש לנו עוד דגם אפור מהמם בסרטון הבא.